בוא נסתכל על תרגיל 5, שתראו לנו איזה מהמספרים הבאים, המספרים שבתשובות, יכול להיות הערך של הביטוי של a ועוד 1 כפול b מינוס 1. אומרים לנו ש-a ו-b הם מספרים זוגיים וחיוביים, בוא נשתמש בזה. a פלוס 1, מספר זוגי ועוד 1, ייתן לי e זוגי, כפול b מינוס 1, אז גם מספר זוגי פחות 1 ייתן לי e זוגי. המכפלה שלהם תיתן לי תוצאה שהיא מספר e זוגי. e זוגי כפול e זוגי נותן לי e זוגי, אני יכול לפסול את תשובה 4 ואת תשובה 2 שנותנות לי מספרים זוגיים. אחרי שסיימתי את זה, אני עדיין צריך לבוא ולנסות אולי להשתמש בהצבה של המספרים. אז בואו נתחיל מתשובה 1, האם המכפלה יכולה להיות 5. אז בואו נראה, מכפלה 5. קבל המכפלה 5, אני יודע בגלל שהמספרים שלמים, זוגים וחיובים, אז בואו נגיד שהמכפלה צריכה להיות 5 כפול 1. כדי לקבל 5 כפול 1, יש לי שני מצבים. או ש-A שלנו, כדי להגיע ל-5, הוא 0, או ש-A שלנו הוא 4. אם A שלנו 0, כדי להגיע בעצם ל-1 שלנו, זה אומר ש-B שלנו צריך להיות 6. התשובה הזאת היא לא אפשרית, כי A הוא לא מספר חיובי. אם A הוא 4, ואז אם אני אוסיף לו 1, הוא יגיע ל-5, זה אומר ש-B שלנו כדי להגיע ל-1 חייב להיות 2. אבל זה לא אפשרי, כי אומרים לי ש-B שונה מ-2, ולכן אני לא יכול לקבל מכפלה של 5, אני אוכל לסמן את תשובה מספר 3.